תגיד לי, מתי תתחיל להתנהג כמו בן אדם? אני רוצה לעזור לך. אני דואג לך. אבל אתה לא נותן לי. תוריד את המדים, אתה בבית, שכחת? אני לא אמשיך לשלם את החשבונות שלך לנצח. במיוחד אחרי האוטו שריסקת לי. זה כולה אוטו, הנה. למה שלא תיתן לי לדאוג לך לאיזה עבודה? עשה לי טובה. אל תשאיר לי כלום, טוב? כן. עזוב. אני שלהם. בסדר? כן, כאילו שזה העניין. אז מה העניין? אני הולך להתלבש. מגנב ממנו, בן. אז למה אתה לא מספר לו? אתה יודע שאני לא יכול לעשות דבר כזה, אני חייך. כן, אני יודע. העיקר שתהיה רגוע. זה הכי חשוב, להיות רגוע. הכל יהיה בסדר. מתי כבר תפסיק עם השטויות האלה של המורה ליוגה? מה קרה לך, יגן? אתה הפוך? מה קרה לך? מה קרה לי? אנחנו צריכים לדבר. תן לי לעבור. אנחנו צריכים לדבר. הוא באמת לא זוכר כלום, יגן? לא זוכר מה, בן? כלום. זה לא הוא נהג. שמעת? זה לא דוד נהג. מה קורה פה, בן? שתינו כל הלילה, היית שיכור והתעקשת לנהוג. אתה נהגת, יגאל. עשינו תאונה, ושנייה לפני שהמשטרה הגיעה, אז התחלפנו במקומות. מישהו ביקש ממך בכלל? ביקשתי ממך משהו? Gone.
this world stand once more.